לתוך תקרית. בשעה 3 לפנות בוקר, כמה רובוטים מחברת יוניברסל דיינמיקס עבדו בשיטפון. סיכויי ההישרדות שלהם קלושים למדי. האם אפשר לסייע? תוקפנות זו התא. אני רואה מה הבעיה כאן. מאבדת נתוני שפה. את צריכה להבין איך הדברים עובדים על האי הזה. שלום. אבזונים מתבייתים על היצור הראשון שהם רואים, וזה את בקיצור. את אימא שלו עכשיו? אין לי את התכנות המתאים. למי יש? הוא צריך לשחות ולעוף. לשחות זה ממש קל. אני אלמד אותו כמו שאימא שלי לימדה אותי. שחה! הוא נולד לא מפותח. סיכויי ההישרדות שלו הם לא להיט. אני אגן עליו. צריך לעזוב את האי הזה עד הסתר. זהירות! זה מסוכן יותר לו, מאשר לכל אחד אחר. אבל יש לו סיכוי. אם במקום בו כנפיו מסתיימות, הלב שלו ישלים את החסר. היה ממש קשה למצוא אותך. את פומה. אני מרגישה בסדר. לא אמורה להרגיש שום דבר. אמא? לא! לפעמים, כדי לשרוד, עלינו להפוך ליותר מהדבר שתוכנתנו להיות. אני אגן על כולכם. הפקודה שלך היא לחזור הביתה. אני כבר בבית. ואני רובוטית פרא. רוזה רובוטית בקולנוע.